Vai, Maianos! Maianos! Vai, vai! Nu? Metalus! Metalus! Vai! Vai, bonbon שלי, vai! קדימה, נו? יאללה, 1-2, 1-2 נו? בואי בואי מעיינו, בואי אל תפריעי לה, סווידי She know how to do it תראי, רגל אחת תקועה מאחורה, היא עוד מעט תיישר את זה לבד, תכף תראי, היא יודעת לעשות הכל לבד, טפו טפו טפו. נו, קדימה מעיינוש, מעיינוש, נו, קדימה. נו, נבן בן שלי. חומץ של אבא, נו, נגמר עוד מעט הסרט, קדימה. סווידי, let it do by yourself. כבר הסרט. נו, קדימה מותק. נו. נו, מעיינוש, מעיינוש. נו, נו, קדימה נו, נו, תוציא את הרגל, את יודעת לבד מה את עושה פה זאת? עשית את זה כבר הרבה פעמים נו, מעיינוש יופי יופי עכשיו תביא את הרגל השנייה נו, תתיישרי נו, קדימה, נגמר הסרט, גברת, הלו, זהו, הולכים הביתה, יופי! ו? נו, בואי! נו, קדימה, בואי! בואי, מעיינוש, נו, אקדיקדיקדיקדיקדיק! אקדיקדיקדיקדיקדיק! בואי! נו, קדימה! קדימה! קדימה מעיינוש הנה זהו קדימה מעיינוש נו מתוקה שלי הנה הנה זהו היא פעמים מחזיקה קצת יותר וזה בסדר בסדר She's okay. She's afraid. She's okay. She does this many times by herself. No, yala. No, there.